ב7 שנים הטובות במצרים, אדם מרגיש טוב, כי דרך החיבור עם הסביבה, עדיין גשמית, מקבל ביטחון, מחויבות, ודאגה הדדית. דרך זה הוא מרגיש שלמות. זה מצב מאוד שמח לאדם, ולבד הוא לא היה זז מזה. אבל בורא אוהב התפתחות, וגורם לאדם לחוסר סיפוק. מגלה שגם חיבור גשמי הוא לא יכול לקיים, אלא רק בכוח הבורא וקשר עם הסביבה. אמנם שיש לו כל טוב של העולם הזה, הוא פתאום מרגיש חוסר שלמות. ופה בורא לוקח אותו להתפתחות הבאה, לתענוג יותר גדול רוחני, בחיבור מעל הטבע, שבו מתגלה הבורא. ב7 שנות רעב הוא מרגיש חושך, כי זה דבר לא מוכר לו. הוא לא יודע מה זה רוחניות, ומי זה בורא. דבר יחיד שכתוב לו, שתמיד צריך ללכת לחיבור יותר גדול, ואהבה יותר גדולה. אלה שני דברים, אף פעם בדרך לא משתנים. הוא עושה הרבה מאמצים, הוא מרגיש שהולך אחורה. מגלה שמה שעשה קודם לא מסוגל לבצע אפילו במקצת. מרגיש הופכיות שלו עם כל הטוב שיש בעולם. מזה נולדת בו בושה כלפי הבורא. מנקודה הזאת יוצא תפילה לבורא מכל הלב, שבורא ישנה את הטבע שלו לטוב. בתהליך הזה אדם רוכש כוח רצון ענק לדברים טובים, וזה נותן לו השתוות הצורה עם הבורא. יכול להבין את הבורא ולברר את המצבים שהוא עובר בכל העולם. הוא מקבל בחירה חופשית, מרגיש חירות מיצר הרע. זה גורם לו תענוגים ענקיים. יש המון פרטים ביציאת מצרים, אבל זה התהליך העיקרי שיכול להביא את האדם למצב ובחרת בחיים.